מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז היום אני רוצה לצלם לכם סרטון מאוד טעים, מגעיל, לא יודעת איך יצא. כמו שאתם יודעים, אני מאוד אוהבת לאכול. מי לא אוהב לאכול? בואו נעשה עוד סרטון של אוכל, ייי! כן. אז לפני שנתחיל בסרטון, אם אתם חדשים בערוץ, אז היי, אני מיכל. כן, אמרתי את זה בהתחלה. אם אתם רוצים, תרשמו. אם אתם לא רוצים, אז אל. אני לא מאמינה שזה קורה לי עכשיו. בדיוק כשאני רוצה לצלם סרטון, השכנים שמים מוזיקה בקולי קולות. די, למה? בוא נתעלם מזה, בסדר? או, לא, הם ממשיכים. אוף! אם אתם רוצים לקבל התראה כל פעם שעולה סרטון חדש, אז תפעילו את הפעמון. הנה, הם הורידו את הכל? ייי! אז אני מלא זמן רציתי לצלם לכם סרטון של שילובי אוכל מוזרים, כי אני מוזרה. שילובי מאכלים מוזרים. שילובי אוכל מוזרים. שילובי אוכל מוזרים. שילובי אוכל מוזרים. אגב, תנו לייק לסרטון אם אתם אוהבים סרטונים כאלה, ואני אמשיך לעשות אותם. ותגיבו בתגובות איזה שילוב אוכל אתם תרצו שאני אנסה בסרטון הבא, ואני גם אגיד את השם שלכם. אימאלה, הנחיריים שלי, מה זה ענקים? יש לי פה מלא מלא ממתקים וחטיפים אמריקאים שאתר טעימים שלחו לי. אני כמובן בחרתי את כל זה. קיצר, אני אשים לכם קישור לאתר בתיבת מידע למטה. יש לי גם קוד הנחה של 10%. אם אתם רוצים, תשתמשו, אני לא מרוויחה מזה, זה לא פרסומת, יאללה בוא נתחיל. אימאלה, אני מפחדת שהכל ייפול. לקח לי עכשיו שעה לסדר את זה. שתבינו שכל זה סידרתי בשביל תמונה אחת. יאללה, בוא נעשה טעם בנייל. כן! לא! כמעט נפל. אכילה אותי מראש שני כובעים. בכובע השחור יש כל מיני פתקים עם כל מיני ממרחים, ובכובע הוורוד יש כל מיני פתקים עם כל מיני חטיפים. אז אני הולכת לעשות שילוב בין חטיפים לממרחים. בוא נראה מה יצא לנו. הכובע הוורוד. מה יצא? אוראו! אופה אופה! אמא, בבקשה שיצא משהו טעים. אומייגאד! קוטג'! אני לא מאמינה שאני הולכת להרוס את זה. אין, יש לי מזל נח. אני מאלה שמלקקים את המכסה. אה, אני אשים מעל, אה. זה נראה כמו הצרות שלי. אומייגאד! וואו! זה טעים ביחד! הגורל אוהב אותי. התחלנו על רגל ימין, חברים. אתם חייבים לנסות את זה. אני יודעת שזה נשמע מוזר בטירוף, אבל זה ליטרלי טעים. השילוב הבא, מה יצא לנו? קרמבו מילקה. יואו, בחיים לא ניסיתי את זה. האמת שאף חטיף ממה שיש כאן לא ניסיתי. אמא, בבקשה שיצא לי משהו טוב. בבקשה, בבקשה, בבקשה. לבנה. טוב, אולי זה יפתיע אותנו, כמו שהקודם הפתיע. טוב, לא בא לי להרוס את זה. אה, זה לא קרמבו, זה עוגה. צריך לפרגן, מיכה, לפרגן. הנה, ככה אני מפרגנת. למרוח את זה מעל, כאילו זה קצפת. פשוט לא לחשוב, לאכול. אומייגאד. זה טעים ברמות! זה פשוט שילוב של מתוק עם הלוח. החטיף הבא שיצא לנו, עוגיות M&M. ממרח שאני אגיד וואו, אומייגאד. ממרח רנץ'. בבקשה, תעשה שיהיה לי טוב. וואו, לא מצליחה לפתוח. אומייגאד. אומייגאד! אוכלים את זה עם צ'יפס, לא עם עוגיות. האמת שעד עכשיו הכל נראה לי מגעיל והכל היה טעים בסוף, אז יכול להיות שזה יפתיע. זה קצפת, זה קצפת, זה קצפת, זה קצפת. זה לא קצפת! טוב, בוא ניתן את הרנץ' הזה. לא הקפפתי שלי. אולי עם העוגיה זה יהיה טעים, נקווה. אלוהים, פליז. שזה יהיה טעים. מה זה? העוגיה כל כך טעימה. אני לא מרגישה את הרנץ', ושמתי מלא. הממרח הזה דווקא משתלב ממש טוב. הוא לא חזק. זה נגיד שילוב שאל תנסו. אני נטו אוכלת את זה עכשיו כדי לא לבזבז אוכל, כי אני לא אוהבת לזרוק אוכל. אבל וואלה, זה נוראי.
השילוב הבא שיש לנו פה זה הופה, ופל מילקה ו... סטארבקס וניל! יואו, זה יהיה טעים! יואו, יש לי טעם לוואי של הקודם. יא, זה עצוף! אומייגאד, זה קטן! תיפתח! ניקח ביס ונשתה. זה כן טעים ביחד, וזה מאוד מתאים ביחד, אבל אני לא אוהבת וניל, וזה עושה לי חלחלה. לא, לא אהבתי את זה. והפעם יצא לי צ'יטוס, אומייגאד, ביחד עם... או, קטשופ! זה מתאים, לא? אני אגיד לכם מה הדבר היחיד שמפחיד אותי, זה צ'יטוס חריף מאוד. אומייגאד, איזה ריח. בצבע אדום, מרוב שזה חריף. זה טוב שיש לי פה קטשופ, כי זה יעשה לי את זה טיפה יותר עדין. לחיי האהבה. OMG! וואו, זה חריף, אבל טעים, חריף. אומייגאד, זה נוראי, מה זה החריפות הזאת? וואו, זה חריף, כמעט כמו הרמן החריף. אני צריכה מים. אבל הקטשופ פשוט מציל אותי, זה כל כך טעים עם הקטשופ, אתם פשוט חייבים לעשות את זה. והשילוב הבא זה נרדס ו... מיונז! למה? סגול זה בטח... לא, הפלתי! למה אני אסון? אני צריכה לנקות את החדר. הסגול זה ענבים, עברות בטעם תות. זה סוג של... למה הפלתי את זה? זה בעצם סוכריות. איי, מי אוכל כף של מיונז? אפזר מעל... תכלס זה נראה כמו קצפת עם סוכריות מעל. אני לא מאמינה שאני הולכת להכניס את זה לפה שלי. יואו, מה אני עושה? מה אני עושה? אוף, די, לא בא לי. זה פשוט מזעזע. אני חולה על מיונז, הנרזה זה סופר טעים, פשוט לא ביחד, לא. באמת, אל תנסו את זה. השילוב הבא, הקורנפלקס של ריזיס וסטארבקס בטעם קפה, חברים, הולך להיות לי טעים, תודה רבה. אחרי הסיוט שעברתי עכשיו, וואו. אני אומרת את זה נכון, אומרים ריזיס או ריזס? אומייגאד, יש איזה ריח של חמאת בוטנים. אני לא יודעת אם אני אוהבת את זה. והדובדבן שבקצפת. אני אוהבת כשהקורנפלקס קווץ' כזה, זה פשוט מחליף את החלב. לחיים חברים. הייתי בטוחה שהקורנפלקס יהיה יותר מדי חמת בוטנים, האמת שזה בקטנה. והסטארבקס קפה הזה טעים. אני פשוט מתה על זה. השילוב הבא, לייס בטעם גבינה ביחד עם ממרח מלפפון. זה דווקא נשמע סבבה, לא? איזה ריח טוב, ריח רע. זה בוא נטבול את זה בפנים. אשכרה יש בזה מלפפון. וואו, זה סביר מאוד, זה לא רע, זה גם לא טוב, אל תנסו את זה. השילוב הבא זה קורנפלקס של סאואר פאץ'. פליז משהו טוב, פליז משהו טוב. ממרח בצל. למה אבל? וואי, קשה לפתוח את הדברים האלה. אמא, אומייגאד. אז האמת שאני לא מתה על הגומי של סאואר פאץ', לא יודעת, זה חמוץ לי מדי. יש איזה ריח של זה, בוא נטבול את זה. איזה טעם מוזר. וואו, מה זה הדבר המוזר הזה? זה מצד אחד זה חמוץ, מצד אחד זה מלוח, מצד אחד זה מתוק. זה פשוט בסדר מינוס 100. זה לא מזעזע, אבל זה גם לא ימי. אז השילוב האחרון שנשאר לי, אני אפילו לא צריכה לעצום עיניים. לייס רגיל, שזה הטפו צ'יפס, וממרח מילקה, אומייגאד, יהיה לי טעים. אם הגעתם עד לפה, אז תגיבו צ'יפס. יו יו יו, בוא נטבול את זה בפנים. איזה כיף זה לסיים את הסרטון במשהו טוב. זה השילוב הכי טעים שהיה לי עד עכשיו. אני מאוהבת, כל כך טעים.
ימי! אז סיימתי לערוך עכשיו את הסרטון ושמתי לב שלכל אורך הזמן הממיר שלי פשוט עשה ככה עיבובים כל הזמן וזה פשוט מחרפן. אז אני באמת רוצה להתנצל ואני מבטיחה לכם שפעם הבאה אני פשוט אנתק אותו מהחשמל. תגידו לי אם שמתם לב לזה או לא. טוב חברים, מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא, ביי!